איך לבצע עדכון ל-GVC מערכת M560BT? אז ראשית צריך USB 8 ג'יגה ומעלה עד 32 ג'יגה, להעתיק את הקבצים בצורה כזאת במחשב, 3 קבצים. נכנסים להגדרות של המכשיר. לספיישל, ורואים את הגרסאות שהן משנות, אנחנו נעדכן אותם עכשיו. מכניסים את ה-USB למקום, תקפוץ לנו הודעה, אומרים לו yes, ומתחילים קודם כל בשלב הראשון. העדכון הראשון זה הימני של ה-ARM, לוחצים על ה-ARM update, והמערכת תעשה לנו עדכון, היא תהיה קצת חשוכה ותכף היא תעלה לנו. בצורה כזאת ממתינים עד הסוף. אחרי שהמערכת עלתה לגמרי, נכנסים עוד פעם לעדכון ול-MCU update וממתינים. זה העדכון של ה-MCU. המערכת רושמת שהיא הצליחה ב-Success וממתינים. משנים את השפה לעברית ומקבלים שעה ותאריך, זה חשוב. את ההדגמה אנחנו מבטלים. אומרים לו סיום ומסכים. נכנסים שוב פעם להגדרות, לממשק משתמש, שליטה מגלגל ההגה, וצריך להגדיר את זה. אם אנחנו רואים את זה בכחול זה תקין. אם אנחנו רוצים לתקן איזושהי פונקציה, לוחצים עליה, ובגלגל ההגה לוחצים לחיצה ארוכה, והוא רושם לנו הצלחה.